פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת קדושים שנת תשפ"ב פותחת הפרשה וידבר השם אל משה לאמור דבר אל כל הדעת בני ישראל ואמרת עליהם קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם אומר רש"י מלמד שנאמרה פרשה זו בהקהל מפני שרוב גופי תורה תלויים בה היות והתורה לא אומרת דבר אל הדעת בני ישראל, אל כל הדעת בני ישראל. מכאן לומדים חז"ל שפרשה זו נאמרה בהקל, והסיבה שנאמרה בהקל, מפני שרוב גופי תורה תלויים בה. מה השוני? הרי ידוע לכולם מה שהגמרא מביאה במסכת עירובין בדף נ"ד. סדר משנה כיצד? מה היה הסדר הלימוד שלימד משה רבינו את עם ישראל את התורה? משה למד מפי הגבורה, אומרת הגמרא בעירובין נ"ד, נכנס אהרון ושנה לו משה פרקו. אחרי שהוא למד מפי הגבורה, נכנס אהרון הכהן, ומשה רבינו לימד אותו. נסתלק אהרון, ישב לשמאל משה, התיישב לשמאלו של משה. נכנסו בניו, אחרי זה נכנסו הבנים של אהרון הכהן, אלעזר ואיתמר, ושנה להם משה פרקן. אז משה רבינו לימד אותם את התורה. נסתלקו בניו, אלעזר ישב לימין משה ואיתמר לשמאל אהרון נכנסו זקנים ושנה להם משה פרקן נסתלקו זקנים נכנסו כל העם ושנה להם משה פרקן יוצא שמשה רבינו לימד את העם אבל הוא לימד את העם קודם כל לימד את אהרון ואחרי זה לימד את בניו ואחרי זה לימד את הזקנים ואחרי זה לימד את כל עם ישראל כאן בפרשה שלנו בשונה מה שהתורה נהגה בכל מקום את סדר המשנה שלימד משה רבינו את עם ישראל, כאן הפרשה הזאת נאמרה לכל עם ישראל ביחד, דבר אל כל הדעת בני ישראל. כמו שבעצם נאמר במצוות הקהל, אנשים נשים וטף, כאן נאמר הפרשה הזאת לכל עם ישראל. למה? אומר כאן רש"י בשם חז"ל, מפני שרוב גופי תורה תלויים בה. מה זה נקרא רוב גופי תורה תלויים בה? למה הכוונה? אומר המדרש רבה, ויקרא רבה פרשה כ"ד אותי, רב לוי אמר, מפני שעשרת הדיברות כלולים בתוכה. בפרשת השבוע בעצם התורה חוזרת על עשרת הדיברות. אמנם לא מאותם מילים, זה לא פרשת ואתחנן שהתורה חוזרת כמעט על אותם מילים, אלא מילים דומות, אבל שם כאן בעצם תמון עשרת הדיברות. בדיברות הראשונות כתוב, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך אז מארץ מצרים, וכאן כתוב, אני השם אלוקיכם. בדיברות כתוב לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי וכאן כתיב אלוהי מסכה לא תעשו לכם הדיברה השלישית לא תישא השם השם אלוקיך לשווא וכאן כתוב ולא תשבע בשמי לשקר זכור את יום השבת וכתיב אחה את שבתותיי תשמורו כבד את אביך ואת אמך וכתיב אחה איש אמו ואביו תיראו כתוב לא תרצח וכאן כתוב לא תעמוד על דם רעך כאן כתוב לא תנא וכאן כתוב מות יומת הנואף והנואפת כתוב לא תגנוב, וכאן כתוב לא תגנובו. כתוב לא תענה, וכאן כתוב לא תלך רכיל בעמך. לא תחמוד, וכאן כתוב ואהבת לרעך כמוך. אלה הדברים שמביאים חז"ל במדרש רבה. למדנו מכאן שיש כאן איזושהי משוואה בין עשרת הדיברות לבין מה שנאמר בפרשה, וכמו שעשרת הדיברות היו שם כולם אנשים, נשים וטף, אותו דבר גם כאן, היו כאן בציווי הפרשה הזאת אנשים, נשים וטף. אז זה העניין של רוב גופי תורה תלויים בה, הכוונה לעשרת הדיברות, שזה העיקר, כידוע לכולם, כמו שאומר רבנו סעדיה הגאון, מה שרש"י מביא בפרשת משפטים, שבעשרת הדיברות כלולים כל המצוות כולם, כמו שכתב רבנו סעדיה הגאון בספר השורשים שלו, ושם הוא מסביר כל מצווה ומצווה לאיזה מהדיברות היא משתייכת. אותו דבר, היות וכאן נאמרו, התורה חזרה על עשרת הדיברות, לכן התורה רצתה שה... הפרשה הזאת תאמר בהקל בשונה מכל המקומות שמשה רבינו דיבר שנעשה בצורה שונה. אומר כאן השפתי חכמים, רש"י הקדוש אומר על פרשת השבוע, ישנה מצווה אחת שהיא בעצם כוללת את כל התורה כולה. איפה? יש לנו מצווה שבעצם מסיימת את כל המצוות שבין אדם לחברו. אחרי שהתורה מדברת איתנו על לא תיקום ולא תיטור, התורה מביאה רשימה של מצוות שקשורות עניינים שבין אדם לחברו. זה מתחיל עוד קודם, לא תלך רכיל בעמך ולא תעמוד על דם רעך, לא תשנא את אחיך בלבביך, הוכח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא, ואחרי זה אומרת התורה, לא תיקום ולא תיטור את בני עמך, ואהבת לרעך כמוך, אני השם.
אומר רש"י במקום על הפסוק הזה, אמר רבי עקיבא, זה כלל גדול בתורה. כאן מביא רש"י את דברי רבי עקיבא בתורת כהנים, זה כלל גדול בתורה. אז ממילא יש לנו כאן עוד מצווה אחת שכוללת את כל התורה כולה, לא רק עשרת הדיברות יש בפרשה הזאת, יש לנו בפרשה הזאת מצווה שנקראת ואהבת לרעך כמוך, שרבי עקיבא לימד אותנו שזה כלל גדול בתורה. אומר השבטי חכמים במקום, זה לא רק כלל גדול בתורה, אמנם כתוב כלל גדול בתורה, אבל זה לא רק כלל גדול בתורה, אלא יש לנו ממרא שאמר הלל הזקן, שהפסוק הזה ואהבת לרעך כמוך הוא כל התורה כולה, הוא לא רק מה שנקרא בנקודה אחת שאתה אומר יש בו משהו, כל התורה כולה, איפה מצאנו את זה? האמת היא שהלל הזקן אמר, כל מאן דשנאי לך לחברך לא תעביד, כל מה ששנוי עליך אל תעשה לחברך. התרגום יונס בן עוזיאל על הפסוק הזה ואהבת לרעך כמוך, הוא מתרגם את זה אותו דבר כמו שאמר הלל, הוא אמר ותרחמי לחברך דמאן אצנא לך לא תעביד לי, מה ששנוי עליך אל תעשה לחברך, כך מביא כאן התרגום יונתן בן עוזיאל, וזה התרגום של המילים ואהבת לרעך כמוך, זה מה שאומר התרגום יונתן בן עוזיאל. אז אחרי שלמדנו את היסוד הזה שבעצם ואהבת לרעך כמוך, זה מה שאמר הלל, כל מה ששנוי עליך לא תעשה לחברך. הדברים האלה כתובים בגמרא במסכת שבת בדף למד א', אומרת הגמרא, מעשה בנוכי אחד שבא לפני שמאי, גוי אחד בא להתגייר, הוא בא לפני שמאי, אמר לו, גיירני על מנת שתלמדני כל התורה כולה, כשאני עומד על רגל אחת. הוא ביקש להתגייר, כאשר הוא עומד על רגל אחת. אומרת הגמרא, מה עשה השמאי? דחפו באמת הבניין שבידו. הוא לא קיבל אותו, לא רצה להיענות לו, למסור לו איזושהי מצווה אחת, ואמר לו, אין דבר כזה, אני לא מוסר לך, ודחפו באמת הבניין שבידו. בא לפני הלל, גיירה הגיע לפני הלל וגייר אותו. אמר לו, בבקשה, תן לי מצווה אחת. אמר לו, דעלך שני, לחברך לא תעביד. מה ששנוי עליך, אל תעשה לחברך. זוהי כל התורה כולה. ואידך, פירוש האיזיל גמור. השאר זה הפירוש, תלך ותלמד. אז רש"י כאן מביא שתי פירושים. מה פירוש הדבר, דעלך שני, לחברך לא תעביד? למי זה החבר? רש"י מביא בפירוש הראשון שלו, אומר רש"י, זה הקדוש ברוך הוא. כמו שנאמר, רעך ורע אביך אל תעזוב, הכוונה לקדוש ברוך הוא. פירוש שני אומר רש"י, חברך ממש, החבר שלך. אז כאן יש לנו שני פירושים, רש"י מביא פירוש אחד על עניינים שבין אדם למקום, ופירוש שני על בין אדם לחברו, כך מביא כאן רש"י חלוקה נפלאה. ממילא הלל קיבל אותו ומסר לו כלל, והכלל שהוא אמר לו, התורה כולה נמצאת בפסוק אחד, ואהבת לרעך כמוך, זה כל התורה כולה, השאר פירושים של ואהבת לרעך כמוך, אלה דברי הלל הזקן. בא הכלי יקר ושואל שאלה, דבר ראשון הוא אומר, אומר לנו הכלי יקר, דע לך שהגר הזה לא עלי ליצן. יש שם מה שנקרא אדם שהוא עושה צחוק, אומר תלמד אותי את כל התורה על רגל אחת. ראית פעם מישהו שיבוא לפרופסור בהדסה ואומר תלמד אותי את כל הרפואה על רגל אחת, הוא יזרוק אותו מכל המדרגות, אומר לו מה זה רגל אחת? יש 7 שנות לימוד ואחרי זה 20 שנות, 5 שנים שעושים סטאז' עד שמקבלים תואר דוקטור, זה לא הולך ככה שאתה בא ואומר תלמד אותי את הרפואה על רגל אחת, ילגו לו איך יכול להיות על רגל אחת ללמוד רפואה, אותו כמו שאתה מבין שאין על רגל אחת ללמוד רפואה, אותו דבר תבין שאין על רגל אחת להתגייר, זה בלתי אפשרי דבר כזה, תלמוד את כל התורה, כל הלכות שבת, תלמוד את כל הדינים, לדעת את הכל, לבדוק אם באמת כנים דבריך, מה זה הוא בא לרצות על רגל אחת. אומר כאן הכלי יקר, אל תחשוב, הגר הזה לא היה ליצן, הגר הזה רק רצה, הוא אמר, שהיות ועם ישראל שומרים מצוות מיני הוריהם, אז כל הזמן הם חושבים על הקדוש ברוך הוא, כל הזמן חושבים על מצוות. אדם כידוע לכולם שהוא שומר תורה ומצוות, כל הזמן הוא חושב מה מותר, מה אסור, מה מותר, איפה כתוב, מה כתוב. הוא נכנס, הוא מנשק את המזוזה, מנשק את הציצית, מניח תפילין, מתפלל. הגיע הזמן שחרית, הגיע הזמן מנחה, הגיע הזמן ערבית. הוא כל הזמן חי מסביב לתורה והמצוות, זה החיים שלו, זה סובב אותו. בשבת הוא כל הזמן חושב מה מותר, מה אסור לעשות, מותר לגעת, אסור לגעת, מותר להסתכל, מותר לעשות, זה נקרא בורר, זה לא נקרא בורר, זה נקרא מגיס, לא נקרא מגיס, הוא כל הזמן חושב. גר לא מכיר שום דבר, הוא בא חדש, אומר תעשה טובה, תן לי מצווה אחת שמה שנקרא היא תהיה הקודקוד, שמנה אני אבין, זה המצווה הזאת, תהיה לי כל הזמן למחשבה בראש. אז מה הוא אמר על רגל אחת? הוא אומר רגל הכוונה לסיבה, כמו שאמר יעקבינו לעשיו, הוא אמר לו שלא הולך איתה, מה? כי הוא לא יכול ללכת מהר לרגל המלאכה. מה זה לרגל המלאכה? לסיבת המלאכה.
היות ואני עסוק בסיבת המלאכה שלי, אז אני לא יכול ללכת. לכן הוא ביקש, תן לי בבקשה כלל אחד, תן לי סיבה אחת, שהסיבה הזאת היא באמצעותה ודרכה, אני אוכל להעמיד את כל התורה כולה. זה מה שהוא רצה. והיות וזה מה שהוא רצה, לכן הוא אמר לו, על רגל אחת, לא שהוא רצה ללעוג לו, שהוא יעמוד על רגל אחת וילמד אותו את כל התורה כולה, אלא הוא ביקש סיבה, תן לי סיבה אחת שדרכה אני אוכל ללמוד את התורה. אלה הדברים שאומר הספר כלי יקר. הדבר נפלא, רק השאלה ידועה והשאלה מפורסמת, וגם הכלי יקר עומד עליה. ישנה גמרא בעמוד האחרון במסכת מכות. הגמרא מביאה לנו שיש לנו 613 מצוות, וניתנו לנו מסיני, שתיים שמענו מפי הגבורה, ועוד 611 אמר לנו משה רבינו, תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, ושם הגמרא אומרת לנו דבר מעניין מאוד. אומרת הגמרא, בא דוד והעמידן על 11. איפה ה-11 האלה? נמצא במזמור בתהילים, מזמור תתוו, מי יגור באוהליך, מי ישכון בהר קודשך, הולך תמים ופועל צדק ודובר אמת בלבבו, לא רגל ללשונו, לא עשה לרעהו רע, הוא מביא שם 15 חלקים, ושם הגמרא מדברת בהרחבה גדולה, מה זה החלקים האלה שמופיע ב-11 כללים שאמר דוד המלך. לאחר מכן בא ישעיהו הנביא, אומרת הגמרא, והעמידן על 6, בא מיכה, והעמידן על 3, כמו שמופיע בהפטרה של פרשת בלק, יגיד לך אדם, הטוב, ומה השם דורש ממך, כי אם עשות משפט, ואהבת חסד, ואצנע לכת עם אלוקיך. הוא בחר 3 דברים, מה שנקרא 3 דברים העולם עומד, על התורה, על העבודה והגמילות חסדים. זה בעצם מה שאמר הנביא מיכה. אחרי זה אומרת הגמרא, בא חבקוק ועמידן על 1. מה הוא אמר? צדיק באמונתו יחיה. זה העמידה שאמר לנו, חבקוק הנביא. נשאל את השאלה, אם ככה שואל הכלי יקר, וקדמו לו עוד מפרשים, ששואלים את השאלה הזאת, אז איך יכול הלל לומר? בא ובקש ממנו כלל אחד ללמוד את כל התורה כולה, מה הוא אמר לו? הכלל שהוא אמר לו, וערבת לך כמוך. לא מצאנו שלא חבקוק, ולא מיכה, ולא ירמיהו, ולא אף אחד, לא אמר את הדבר הזה שנקרא ואהבת לרעך כמוך. זה אמר עשות משפט אהבת חסד ואשנה הלכת, ואחרי זה בא חבקוק והעמיד על אחד, אמר צדיק באמונתו יחיה, הוא ביסס את הכל על עניין האמונה. אם ככה נשאל את השאלה, אז איך אתה בא ואתה אומר שהכלל הוא ואהבת לרעך כמוך? לא יכול להיות ואהבת לרעך כמוך אם הנביא חבקוק אומר שהכלל הוא באמונה, צדיק באמונתו יחיה. בא הכלי יקר ועושה מה שנקרא פשרה, אומר הרי יש לנו שני לוחות הברית, לוח אחד, הלוח הימני, הוא הלוח שמצוות שבין אדם למקום. הלוח השמאלי הוא מצוות שבין אדם לחברות. יש לנו כאן שני חלקים בשתי הדיברות, בעשרת הדיברות האלה. בעשרת הדיברות האלה אומר, באמת הצד הימני הוא הצד של המצוות שבין אדם למקום, שם הכלל הוא צדיק באמונתו יחיה. כשאתה מדבר על מצוות שבין אדם למקום, העיקר הוא מה? העיקר הוא צדיק באמונתו יחיה. אבל הצד השמאלי של הדיברות, שהצד השמאלי מהו? והדיברות שבין אדם לחברו, שם העיקר הוא ואהבת לרעך כמוך. אומר לנו הכלי יקר, אמנם יש לנו את הכלל שאמר חבקוק הנביא, אמר לנו צדיק באמונתו יחיה, אמת ויציב, חס וחלילה, אנחנו לא חולקים על דברי חבקוק הנביא, אבל אומר זה על הצד הימני של הדיברות, שהכוונה היא על דיברות שבין אדם למקום. הצד השמאלי שבין אדם לחברו, שם הכלל הוא ואהבת לרעך כמוך. יש כאן חלוקה על שניים, כך אומר הכלי יקר. ולכן הוא אומר, יש לנו שתי לוחות הברית ושני עיקרים, ואנחנו לא חולקים על חבקוק הנביא. חבקוק אמר על מצוות שבין אדם למקום, ואילו ההלל אמר על מצוות שבין אדם לחברו. עד כאן דברי הכלי יקר בקצרה, מי שירצה יעיין את זה. ולכן הוא אומר, גם זה מדויק בפסוק, ואהבת לרעך כמוך אני השם. ואהבת לרעך כמוך זה על מצוות שבין אדם לחברו, אני השם זה על מצוות שבין אדם למקום, זה מה שנאמר. צדיק באמונתו יחיה, זה הצדיק באמונתו יחיה, זה אני השם. כך הוא מחלק את הפסוק הזה, וכך הוא מבאר אותו בטוב טעם ודעת. בא הספר שערי אברהם, עמוד ריש למתת, ושואל שאלה מאוד יפה. כאשר חבקוק הנביא אמר, שבא חבקוק ועמידן על 1, צדיק באמונתו יחיה, הוא דיבר רק על מצוות שבין אדם למקום, או שהוא דיבר גם על מצוות שבין אדם לחברו? על פי מה שאומר הכלי יקר, שחבקוק אמר צדיק באמונתו יחיה, מדבר על מה? על מצוות שבין אדם למקום. אבל בא חבקוק ועמידן על 1, כשהוא עמיד את זה על 1, זה כולל גם מצוות שבין אדם לחברו. אז אם כך הוא אומר, אז איך אתה בא כלי יקר ומפריד אותם? חבקוק הנביא הבין
שבמצוות האמונה של צדיק באמונתו יחיה, כלול גם מצווה שבין אדם לחברו. כך שואל הספר שערי אברהם, והוא אומר תשובה נפלאה ביותר. הוא אומר הספר שערי אברהם, תדע לך, שאין אפשרות לקיים מצווה שבין אדם לחברו, אם אין לך את הבסיס של צדיק באמונתו יחיה. זה הבסיס, זה היסוד. והיות וזה היסוד, אומר לנו חבקוק הנביא, דע לך שגם כשאתה מדבר איתי על מצוות שבין אדם לחברו, אין אפשרות לקיים אותם אם אין לך אמונה בקדוש ברוך הוא. למה? תגיד, איך אתה יכול לקיים מצווה שלא תיקום ולא תיטור? בוא, איך אומר לנו המסילת ישרים? המצווה הזאת קלה, אומר המסילת ישרים, למלאכי השרת. מלאכי השרת, אומר, לא מבין. הבן אדם, אני מבקש ממנו פריט מסוים, מבקש ממנו מקדחה, הוא אומר, אין לי. שאלתי את הבן שלו, אומר, מה זה אין לו? יש לו שלוש בבית. אחד הוא קנה ושתיים הוא ירש. נו, מה זה אין לו? מה זה אין לו? הוא לא רוצה לתת, הוא אומר, בסדר גמור, לא רוצה זה בסדר גמור, אז אני אלך לשכן אחר, ואני אקח. למחרת שהוא מגיע ומבקש בקשה, אני רוצה חפץ פלוני, הוא אומר, למה לא ללמד אותו סדרה כזאת? או מה שנקרא לנקום בו, אדוני, הוא רוצה, אני יודע, הוא אומר, לא, אין לי. הוא אומר, מה זה אין לך? ראיתי אתכם, אין לי, מה לעשות? אין לי. או לנטור, הוא אומר, לא, אני לא כמוך, אני יודע שיש לך שלוש בבית, אני אתן לך, הכל בסדר גמור. איך אתה יכול לא לעשות את זה? א' כל, זה דבר קשה, זה דבר קשה מאוד. וחוץ מזה אומר, למה לא לחנך אותו? לא הגיע הזמן שיחנכו ברנש כזה שיש לו בבית והוא לא נותן. אתה חושב, גם אתה מחנך, ואתה עמדת דורות של מחנכים, אז למה לא ללמד אותו בסדרה חינוכית? ללמד אותו את זה. לכן הוא אומר, מה? לקיים את המצווה הזאת חייב להיות אחד שיש לו אמונה. מה זה אמונה? האמונה שלנו שאף אחד לא לוקח מחברו שום דבר, ואין אדם נוגע ומוכן לחברו בשום דבר, וכל מה שיש לך נגזר עליך מהשמיים, אם נגזר עליך מהשמיים, אז הכל מה שנקרא, הכל נעשה על פי הכוונה העליונה, אז אתה לא כועס עליו. זה כמו שכלב בא לנשוך את המקל שיכה אותו, הוא לא יודע שמעל המקל הזה שמכה אותו, יש מישהו שעומד מלמעלה, אז אף אחד לא יכול להזיק לך, אף אחד לא יכול לפגוע בך, הכל נעשה מלמעלה, הכל בהכוונת עליון. קראתי בכל המועד, קראתי איזה מאמר שמישהו כתב, הוא ניצל מהשואה, הוא אומר איך הוא ניצל מהשואה, הוא אומר, הוא פתח איזה עסק מסוים עם שותף, והשותף פשוט נשאל אותו מהעסק, הוא השתלט על העסק, והפך אותו להיות פועל זוטר, כמו כל הפועלים. הוא אומר, אני יזמתי את פתיחת העסק, לקחתי את השותף כי לא היה לי מספיק ממון, הוא השתלט עליי, לקח לי את כל הממון, פשוט זרק אותי מהעסק, לא יכלתי לתבוע אותו, לא היה בן אדם את מי לתבוע, אז מה שנקרא, נשאל אותי מנכסי, אז מה עשיתי? הוא אומר, לקחתי את עצמי ביחד עם בני משפחתי, ומכרנו את הבית שלנו וברחנו לארצות הברית. הוא היה באירופה, הוא אומר, הוא לא יודע אם זה היה אונייה האחרונה או אחת לפני האחרונה שהפליגה מאירופה לארצות הברית, אחרי זה פרצה השואה, הוא אומר, פרצה השואה, הוא אומר, וניצלתי אני, אשתי וילדיי, וכל השולשלת שלי יצא מזה, מכל המקום איפה שגרתי, לא נשאר אדם אחד, אדם אחד מכל הכפר שגרתי בו, לא נשאר אחד. נו, אז אני שואל אתכם, הוא כותב שם במאמר שלו, הוא שואל, תגידי, הוא באמת נשאל אותי מנכסיי, או שהקדוש ברוך הוא רצה שאני אשרוד ויעבור את השואה? מה הוא עשה? הוא דאג שהוא ינשל אותי מנכסיי, הוא ייקח את הנכסים ואני אצטרך לברוח ואני אקרה שם, הקדוש ברוך הוא רצה שאני אחיה ויקים דורות. פירוש דבר, אם אתה חי אמונה ואתה חי סביב האמונה בקדוש ברוך הוא וזה החיים שאתה חי, אז למה אתה מאמין? אז מה יש לך לנקום? הוא לא נתן לך, יש סיבה, למה הוא לא נתן לך? הקדוש ברוך הוא לא רוצה שייתן לך. הוא יקבל את העונש שלו, העונש שלו הוא יקבל, למה? כי מה שנקרא מגלגלים זכות על איזה זכאי וחובה על איזה חייב. כל אחד ואחד יקבל את תפקידו, אבל אין לך מה לכעוס. אם אתה יודע שהכל נמצא, הקדוש ברוך הוא נמצא מלמעלה, על כל דבר ועניין, אתה לא כועס על שום דבר ואין לך מריבה עם מישהו, ומה הוא יכול לעשות לי משהו, אף אחד לא יכול לעשות לי כלום, רק מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. אם כך אומר הספר שערי אברהם, תדע לך שהיסוד הגדול של המושג של ואהבת לרעך כמוך הקודם לו, זה מה שאמר חבקוק, צדיק באמונתו יחיה. אם אין לך צדיק באמונתו יחיה, אתה לא יכול להגיע להכרה של ואהבת לרעך כמוך. למה? כי הוא לא מזיק לך, אף אחד לא יכול להזיק לך, אף אחד לא יכול לפגוע אותך. למה לנקום? למה לנטור? הוא עשה בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא רצה, הוא עשה מה שהקדוש ברוך הוא כיוון אותו לעשות, הוא יקבל את העונש שלו, מה שמגלגלים חובה על ידי חייו, אבל הוא עשה בדיוק את רצון הבורא. יוצא שהפסוק הזה שאמר חבקוק, הרגל הזאת שהעמיד חבקוק את הכל, בא חבקוק ועמידן על אחת, צדיק באמונתו יחיה, הצדיק באמונתו יחיה, זה הכנה למצווה הזאת של ואהבת לרעך כמוך. אז זה לא שזה סותר, זה לא סותר, אלא זה הבסיס, זה הרגל אחת, שעל הרגל הזאת מתלבשת המצווה הבאה, שהמצווה הבאה, ואהבת לרעך כמוך, כך אומר הספר שערי אברהם, יסוד נפלא ביותר. על פי היסוד הזה, אני רק רוצה ללכת לעוד הערה אחת. בספר סוכת דוד,
הוא אומר, אני לא מבין, איך יכול הלל להגיד, אם אתה אומר רבי עקיבא, שרבי עקיבא אומר לנו שהמצווה הזאת היא כלל גדול בתורה, אז זה כלל גדול, אבל זה לא כל התורה כולה. הלל הזקן לא אמר זה כלל גדול בתורה, מה הוא אמר? זו כל התורה כולה, ואתה לך כמוך, זו כל התורה כולה, ואידך זה לגמור, את השאר צריך ללמוד. שואל הספר סוכת דוד, איפה נמצא כאן מצוות קורבנות? איפה שבת? איפה שמיטה? איפה פסח? איפה ראש השנה? איפה יום הכיפורים? איפה נמצא ב"ואתה לרעך כמוך"? איפה נמצאים כל המצוות האלה? כשאתה אומר לי לא לנקום ולא לנטור ולא תלך רכיל בעמך, כל המצוות האלה כלולים ב"ואתה לרעך כמוך". כל מה ששנוי עליך, אל תעשה לחברך. לכן אתה לא רוצה שידברו עליך, ואתה לא רוצה שירחלו עליך, ואתה לא רוצה שינקמו בך, ואתה לא רוצה שינטרו לך. אז אומר לי, כל מה זה, סני לך, לחברך לא תעביד. אבל אם אתה אומר שהפסוק הזה מדבר גם על מצוות שבן אדם למקום, כמו שאומר רש"י, רעך ורע אביך, הכוונה לקדוש ברוך הוא, איפה נמצא ב"ואהבת לרעך כמוך"? איפה נמצאים המצוות שיש לנו בתורה? כך הוא שואל, שאלה יפה מאוד. אני רוצה לעמוד על תשובה יפה שראיתי שמביאים בשם החזון איש. החזון איש נמצא, מביאים אותו בספר שלו פאר הדור, והוא אומר שם יסוד מאוד מאוד מעניין. הוא אומר, עיקר העבודה שלנו בעבודת השם היא לבטל את האנוכיות. אדם צריך לבטל את האנוכיות שלו. מה את אומרת לבטל את האנוכיות שלו? שהוא אנוכי. האדם יש לו רצונות, ואחד הקשיים הגדולים של האדם לבטל את הרצונות שלו מפני רצונות אחרים. אדם לא יכול לבנות בית אם אדם לא מוותר על הרצונות שלו לטובת בת הזוג שלו או בן הזוג שלה. זה בלתי אפשרי. אם כל אחד יעמוד על שלו, אז אין שום סיכוי שהבית הזה יהיה קיים. הבית הזה מיועד לפורענות מתחילתו. הדרך לקיים בית הוא בסדרה של ויתורים. אני מוותר על הרצונות שלי, היא מוותרת על הרצונות שלה, ומגיעים לקו האמצע. רק צריך לדעת עם מי אתה בונה, עם אחד שיש לו אפשרות לוותר על הרצונות שלו, הוא אנוכי, הוא רק חושב על עצמו, לא רואה אף אחד ממטר, אני ואפסי עוד, שם מתחילות הבעיות. אדם, העבודה שלו, לוותר על האנוכיות. אחד רוצה בבית הכנסת שהתחילה תתחיל בשבע, השני רוצה שבע וחצי, והשלישי רוצה שמונה. כל אחד רוצה את שלו, מה עושים? מגיעים לעמק השווה. עושים, כמה יש? 40 רוצים שבע, ו-80 רוצים שבע וחצי, ו-150 רוצים שמונה. אז מבטרים, אם אין אפשרות לעשות שתי משמרות, אז כולם באים בשמונה, כי זה הרוב. אז אני רציתי שבע, אבל היות והרוב רוצה שמונה, אז אני מבטל את רצוני, מפני רצון כולם. אז אם יש עוד בתי כנסת, אני יכול ללכת למקום אחר, אבל אם אין, אני מבטר. אז אני רציתי שבע, יותר נוח לי לקום בשבע, ויש לי עוד שעה ללמוד עם הילדים בשבת, או לא, אני מבטר, ואני אומר, בסדר, אני אקום קודם, אני אלמד לבד, ואחרי זה אני אלך לבית הכנסת. אני מבטר על הרצון שלי, בשביל רצון אחרים. אני עומד בתור בבנק, אני עומד בתור בקופת חולים, ובא מישהו ורוצה, סליחה, אני יכול להיכנס במקומך? בבקשה, אני מבטר לו. אני לא הייתי רוצה לתת לו, אבל הוא מבקש, אני נותן לו. לתת לו זה בסדר גמור, בתנאי שמה? שאין אחריך אף אחד. אם יש אחריך עוד שבעה אנשים, אתה לא יכול להכניס מי, בוא כנס. אתה יכול לצאת מהתור, לחדור בחדור מאחורה, בבקשה, תן לו להיכנס במקומך. אני מוותר על הרצון שלי בשביל הרצון שלו. זה היסוד של הבניין, ככה אדם נבנה. אני לא אנוכי. למה? כי אנוכי מבדיל בין השם וביניכם. אומר החזון איש, היסוד של ההיפרדות מהאנוכיות זה רק בשביל שאדם חי בציבור. כשאדם חי בציבור, הוא לומד לאט לאט. כאן אני מוותר לזה, כאן אני מוותר בדרך, כאן נותן לו לעבור ברמבה חצייה, כאן נותן לו להיכנס, נותן לו זכות קדימה. אתה מוותר על הרצונות שלך למען הרצונות של הזולת. וככה זה בכל חלק בעבודת השם, במצוות שבין אדם לחברו. הוא אומר, אותו דבר בעבודת השם, יש לי רצון. יש לי רצון, גמרתי לכל סעודה נהדרת, גמרתי לכל סעודה נהדרת של בשרי, אכלתי שם שניצלים שנתחנו אחרי פסח, ביחד עם הפירורים שלהם, וגמרתי לאכול עם תפוחי אדמה, ועכשיו בא לי לשתות קפה. קפה עם חלב, לא קפה סויה, קפה עם חלב אני רוצה לשתות. נו, מה אני יכול לעשות? לא יכול להיות. אני לא הולנדי ולא תאילנדי, אני אצליח לחכות 6 שעות, מה לעשות? אם אני אצליח לחכות 6 שעות, אז אין ברירה, מחכים 6 שעות, אבל אני רוצה. בטל רצונך מפני רצונו, אתה רוצה, תבטל את הרצון שלך, כי הקדוש ברוך אמר, צריך לחכות 6 שעות. אותו דבר, אני רוצה לעשות פעולה מסוימת, הקדוש ברוך אומר לך לא. מה הבסיס של זה? ביטול הרצונות, כי אנוכי מבדיל בין השם וביניכם. אומר החזון איש, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. למה?
כי ואהבת לרעך כמוך היסוד שלו, ביטול הרצון שלך מפני הרצון של החבר, אותו דבר גם בעבודת השם, בטל את הרצון שלך מפני הרצון של הקדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא רוצה שתשמור שבת, והשבת נכנסת משבע ועד שמונה, אתה תשמור משבע עד שמונה, 25 שעות. אני רוצה שזה יצא קודם, אתה מבטל את רצונך מפני רצונו. זה בדיוק העבודה. או מובא בשם החזוני, שלכן זה המשוואה של ואהבת לרעך כמוך עם שני כללים, כי שתי הכללים האלה זה ביטול הרצון שלך מפני הרצון של אחרים. והיסוד הזה, אחרי שאתה בונה את עצמך ואהבת לרעך כמוך, מזה אתה מגיע לכל התורה כולה. מזה אתה מגיע גם לשבת, וגם לבשר וחלב, וגם לקורבנות. וקדוש ברוך הוא אומר לך להביא קורבן, אומר אני לא רוצה להביא קורבן, אבל אני מבטל את הרצון שלי, מפני רצון הבורא. כאן אתה מגיע שוב לביטול הרצונות, שזה בעצם היסוד של בן אדם לחברו. כך מובא בשם החזון איש, דבר נפלא. בחרתי לעסוק בנושא הזה מסיבה פשוטה, והסיבה היא כי אנחנו נמצאים בימי האבל על פטירת תלמידי רבי עקיבא. לא מסתפרים ולא נושאים נשים ולא שומעים מוזיקה, כל ההלכות שיש לנו, והסיבה היא על פטירתם של תלמידי רבי עקיבא. כידוע לכולם שאנחנו לא מתאבלים יותר מאשר שנה אחת על אדם, וכאן אנחנו מתאבלים כבר אלפי שנים, לא אלפי שנים, כמעט 2,000 שנה מתאבלים על פטירת תלמידי רבי עקיבא. והשאלה על מה ולמה, מה יש לנו כאן להתאבל כל כך הרבה זמן על תלמידי רבי עקיבא. אז כמובן, ביארנו את זה כבר בשנים עברו, רק נחזור על זה על קצה המזלג. הסיבה היא, כיוון שאיבדנו את התורה הקדושה. הקדוש ברוך הוא כך מופיע בגמרא במסכת מנחות, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, בשעה שהוא ראה, משה רבינו ראה את הקדוש ברוך הוא קושר כתרים לאותיות, עושה תגים, שאל אותו, ריבונו של עולם, למה אתה עושה תגים לאותיות? יש לנו הרי אותיות בדק חיה, יש לנו תג אחד, ואותיות שעשני דגץ, יש לנו שלושה תגים. הוא ראה את הקדוש ברוך הוא קושר כתרים לאותיות, הוא שאל אותו מה זה? אמר לו, עתיד אדם אחד לעמוד בעולמי, ועקיבא בן יוסף שמו, ועתיד לדרוש על כל קוץ וקוץ, וכל תג ותג תילי תילים של הלכות. נו, איפה כל הדרשות האלה? איפה נמצאים הדרשות האלה? משה רבינו שמע מפי הגבורה, שעל כל האותיות שבתורה, כמעט 305,000 אותיות, יבוא אדם אחד וייתן לנו דרשה על כל התורה כולה, מה יש בזה תג אחד, למה שלושה תגים, מה מונח בשושה, אין לנו שום פירוש על זה. שום פירוש לא נשאר מזה, איפה כל זה נהיה, איפה כל זה נמצא. התשובה היא כי ברגע שנקברו התלמידים של רבי עקיבא, נקברו איתם כל טעמי המצוות, כל טעמי התגים האלה, ויות וכל כמה הקמים האלה נקברו, אז זה אנחנו מתאבלים. אילו היה לנו את כל הקוצים וכל התגים ופירושיהם, השס לא היה מסתיים. לא היה מסתיים אחת לשבע שנים, אלא הם שמים אותו אחת ל-30 שנה. היינו מסיימים את השס, כי השס היה לו עוד עשרות כרכים, והיינו לומדים ממנו כל תג וכל קוץ. בפרשת קדושים, היינו לומדים כמה שעות יש לנו רק ללמוד כל תג שיש לך בפרשה הזאת. איבדנו את זה. ועל אובדן התורה שאיבדנו, על זה אנחנו מתאבלים. הגמרא במסכת יבמות בדף סמך ב' אומרת הגמרא, ישנו פסוק בספר קהלת, בבוקר זרע את זרעך ולערב אל תנח ידיך, כי אינך יודע איזה יכשר, הזה או זה, עם שניהם כאחד טובים. כאן באה הגמרא מביאה מחלוקת בין רבי יהושע לבין רבי עקיבא על כוונת הפסוק. רבי יהושע אומר, נשא אדם אישה בילדותו, יישא אדם אישה בזקנותו. היו לו בנים בילדותו, יהיו לו בנים בזקנותו. פירוש הדבר, אם אדם יתגרש בגיל 50, או שיתגרש בגיל 55, או שאדם רחמנא ליצלן איבד את אשתו בגיל כזה, עכשיו יש לו שאלה, הוא יכול לשאת אישה בת 45-50, בת גילו, ואת כבר לא יהיו לו מה שנקרא להעמיד דורות חדשים, כי אישה בגיל הזה כבר בדרך כלל לא מעבידה ולדות, אז הם אלה לא יהיו לו עוד ילדים, אבל יש אפשרות לקחת אישה בת 35, ואז יש לו סיכוי שיוולדו לו עוד ילדים. אומר לנו רבי יהושע, היו לך ילדים בצעירותך, אשתך איננה, תנסה בשנית ותחפש אישה צעירה שיכולה להעמיד ולדות. למה? כי אתה לא יודע איזה יכשר, אז זה או זה. אולי הבנים שהיו בצעירותך היו פחות טובים, יש שנולדו לך בזקנותך. וההכרח, אומרים רבותינו רבותינו, שבדרך כלל אלה שנולדים לאדם בזקנותו, הם ילדים יותר טובים. מה שבסעירותו יש לזה הרבה השלכות, לא ניכנס כרגע, אבל זה מה שחזל הקדושים מלמדים אותנו, שיטתו של רבי יהושע. רבי עקיבא לוקח את זה לפירוש אחר. למד תורה בילדותו, ילמד תורה בזקנותו. היו לו תלמידים בילדותו, יהיו לו תלמידים בזקנותו, שנאמר בבוקר זרע את זרעך, ולערב אל תנח ידיך. היו לך ילדים, היו לך תלמידים שהיית צעיר, התבגרת, תמשיך הלאה ללמד.
וכאן מביאה הגמרא את הסיפור. 12,000 זוגים של תלמידים היו לו לרבי עקיבא מגבת ועד אנטיפרס, וכולם מתו בפרק אחד, לפני שלא נהגו כבוד זה בזה. והיה עולם שמם, עד שבא רבי עקיבא אצל רבותינו שבדרום, ושנאה להם, רבי מאיר, ורבי יהודה, ורבי יוסי, ורבי שמעון, ורבי לעזר בן שמוע, והם העמידו תורה. באותה שעה, תנא, כולם מתו מפסח ועד עצרת, אמר רב חמא בר אבא, ואיתם הרב חייא בר אבין, כולם מתו מתרעה, מהי? אמר רב נחמן אסכרה. אני לא עשיתי חשבון, וזה תלוי בכל מיני גורמים, בין כמה היה רבי עקיבא, שהוא העמיד את החמישה התלמידים האחרונים, או השבעה תלמידים, כמו שמופיע במדרש, בין כמה הוא היה, אם נלך על פי השיטה הזאת, שאומרת, 40 שנה עם הארץ היה, 40 שנה למד, ו-40 שנה לימד, אז זאת אומרת שהוא התחיל להעמיד תלמידים בגיל 80, העמיד תלמידים בגיל 80, אז בגיל 104 הוא קבר את אחרון התלמידים שלו, ואז מגיל 104 התחיל להעמיד חמישה או שבעה תלמידים חדשים. מה עושה בדרך כלל בן אדם בן 104? אומר, תודה רבה לכם, יש עכשיו פנסיה, מה שנקרא, אני יוצא לחופשה, הולך ללמוד בכולל בלבטים, הולך ללמוד בכולל, לומד לבד, תניח לי, אין לי כוח יותר, הכל בסדר גמור. לא זה מה שעשה רבי עקיבא. בדרך כלל אדם שמאבד 24,000 תלמידים, אמור להיכנס למרה שחורה. יודעים מה זה תלמיד אחד, אתם יודעים מה זה חמישה תלמידים, שרחמנא ליצלן, כולנו יודעים, לפני שנתיים בקורונה, שמעת הודעה אחת שמתו 30 אנשים ביום בקורונה, כולנו נכנסנו לחרדה, גם לי שהיו תלמידים שלנו, לא מכירים אותם בכלל, כולנו בחרדה, מגפה, מתים 700 ביום, 700 לוויות ביום, רבי עקיבא היה אמור להיכנס למרה שחורה, הוא לא נכנס למרה שחורה, מתו לו התלמידים, קבר את האחרון שבהם, ירד לדרום, העמיד חמישה תלמידים, שבעה תלמידים, התחיל מחדש, ומזה יצא כל התורה כולה. כל התלמידים האלה, יצא כל התורה כולה, כמו שאומרת הגמרא במסכת סנהדרין. נפלא ביותר, מסופר על רבי אלופיאן שהוא עלה לארץ, רצו לקחת אותו למשגיח בכפר חסידים, בישיבת כפר חסידים, כנסת חזקיהו. נו, הוא לא רצה, אמר, באתי לפה, אומר, תנו לי לשבת ללמוד, בשקט, להניח לי, רוצה לשבת ללמוד. אמר לו החזוני שאתה רוצה לחיות הרבה שנים, אמר לו ודאי, אמר לו דוד המלך כבר אמר בתהילים, אמר עוד ינובון בסיבה דשנים ורעננים יהיו, אתה רוצה מה שנקרא לחזור בחזרה, עוד ינובון בסיבה דשנים ורעננים, להיות רענן בגיל סיבה, להגיד כי ישר השם, תלמד כמה הקדוש ברוך הוא ישר ותלמד את דרכי השם, שהם ישרים דרכי השם וצדיקים ילכו בם, תלמד את התלמידים שלך, ככה תזכה לאריכות ימים, מתו קיבל את התפקיד הזה, פירוש הדבר, שאם אדם רוצה הגעת לגיל זקנה, אל תגיד גם אני זקן, מה פתאום זקן? תמשיך הלאה במלוא עצמה, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממך. ממילא, תלמידי רבי עקיבא מתו בין פסח לעשרת במשך 33 ימים, לא משנה אם החשבון הוא כך או החשבון הוא כך, מתחילים מראש חודש או מתחילים מפסח, כל החשבונות שישנם בדברי הפוסקים לא ניכנס להם. רבי עקיבא קבר את התלמידים שלו ובנה את העולם מחדש, העולם התורה נבנה מחדש. אני רוצה לעמוד רק על נקודה אחת. רבי עקיבא אמר ממרה, בממרה שרבי עקיבא אמר, מופיע בתורת כהנים, הוא חלק על בן עזאי, האם הכלל הגדול בתורה הוא ואהבת לרעך כמוך, או הכלל הגדול בתורה הוא זה ספר תולדות אדם. בן עזאי אחד, שזה ספר תולדות אדם, זה הכלל הגדול בתורה, ורבי עקיבא אחד, שכלל הגדול בתורה הוא ואהבת לרעך כמוך. מה ההבדלים ביניהם? זה שיעור בפני עצמו להסביר, מהם שני השיטות, מה מונח כאן, מה זה רוצה, מה זה רוצה, מה היסוד שלהם. אנחנו נלך כרגע ברבי עקיבא. חיפשתי ולא מצאתי, ואם מישהו מצא אני אשמח מאוד. רבי עקיבא אמר את המשפט הזה, ואהבת לרעך כמוך זה כלל גדול בתורה, לפני שמתו לו התלמידים או אחרי שמתו לו התלמידים. למה אני שואל את השאלה הזאת? כי בבחרותי בישיבה המשגיח היה חוזר על אותה דרשה בכל שנה, שהתחיל הזמן, אותה דרשה במשך 6 שנים, עד כמה שאני זוכר, זו הייתה אותה דרשה, כל הזמן הוא חזר על הכלל הזה. מה הוא אמר? מתו תלמידי רבי עקיבא 24,000, למה דווקא תלמידי רבי עקיבא? אצל כל הרבנים כולם נהגו כבוד זה בזה, 24,000 תלמידים אצל רבי עקיבא לא נהגו כבוד? אז אמר לא, הרי במה הוא רבי עקיבא? מה רבי עקיבא לימד? ואהבת לרעך כמוך, אם הם שם זה הבית ספר שמלמדים. ואתה לא הולך בשיטה של הבית ספר הזה, אז הבית ספר הזה מתפרק, אז הוא אומר לכן זה יתפרק, כי רבי עקיבא אמר ואהבת לרעך כמוך. הוא אמר, וראיתי שלפניו אמרו את זה, אבל לא מצאתי לזה סימוכין בדורות קודמים. זה מה שנקרא ב-50 דורות האחרונות, 50 שנים האחרונות, הרבנים של התקופה הזאת אמרו את זה. ניסיתי למצוא מקור, נכון לרגע זה לא מצאתי.
לא מצאתי. עד הרבה מצאתי בן דורנו שאומר 1000% שרבי עקיבא אמר את זה אחרי שהתלמידים שלו מתו. למה? כי יש עוד ממרה שרבי עקיבא בא בעקבות זה שהתלמידים שלו מתו, הוא אמר את הממרה. מה הממרה? גמרא במסכת פסחים דף כ"ב, זה מופיע בעוד מקומות בש"ס, אבל שם זה מופיע פעם ראשונה. נחמיה המסוני היה דורש כל עתים שבתורה. יש עת בתורה, כל עת בא לרבות, עתים ורקים, אומרת הגמרא, כל עת בא לרבות, המוכר שבהם, כבד את אביך ואת אמך, את אביך, אומרת הגמרא, גם לכבד את אשת אביך, את לרבות אשת אביך, שהיא לא אמא שלך, ואת אמך, הכוונה לרבות, גם את בעל אמך, למרות שהוא לא אבא שלך, גם אותו צריך לכבד, ואת אביו, לכבד את אחיך הגדול. אז מלא לומדים, גמרא בכתובות, בדף קוף ב', אומרת הגמרא, אתים בא לרבות, אז כל את בא לרבות משהו. רבי נחמיה המסוני לקח את כל אתים שבתורה וכתב מה זה בא לרבות. ברגע שהוא הגיע לעת השם אלוקיך תירא, הוא לא היה לו מה לרבות שם, מה יש לרבות? אז הוא פירש, יפה מאוד, עזב. מה זה דומה? אדם ממלא תשבץ, אם אדם ממלא תשבץ ויש חור באמצע אחד, אז מה זה אומר? זה אומר שהתשבץ לא נכון, נכון? אם יש לך חור, מה אתה מגיד? לא, זה טעות, זה צריך לעשות גם פה שחור. לא, אומר, אתה לא עושה שחור. אם אין שחור, משהו בתשבץ לא מסודר. אומר נחמיה המסוני, אם יש כל עתים שבתורה, בהכל יש לי פירוש, ואחד אין לי פירוש, אז הוא אומר, הפירוש שלי לא נכון, אז אני סוגר. אמרו לו, מה? אז מה עם כל העתים שדרשת? אמר להם, כשם שקיבלתי שכר על הדרישה, כך אקבל שכר על הפרישה, וסגר. עד שבא רבי עקיבא ודרש את השם אלוקיך תירא לרבות תלמידי חכמים. מה זה, לפני רבי עקיבא לא עלה הרעיון הזה? שואל החידה במרית עין שלו, לא הבנתי. עד שבא רבי עקיבא, לפני זה לא היו רבנים שעלו הרעיון, את השם אלוקיך תירא, ממה יש לפחות? תלמידי חכמים, שמה שנקרא המש וגופון אש, כמו שאומרת הגמרא במסכת מנחות. נו, אז מה הבעיה? מה הבעיה לדרוש את זה? מה כל כך פחדו? אז החידה אומר פשוט מאוד. הוא אומר, במי צדק אנוש אימל? מה, אתה יכול להשוות בן אדם, להשוות אותו למה? לקדוש ברוך הוא? אומר, אין מצב כזה, לכן אף אחד לא רצה לדרוש את זה. אז מה קרה שרבי עקיבא דרש את זה? מה זה, עד שבא רבי עקיבא, מאיפה הוא בא? אומר החידה במריתה, הם פשוט מאוד. הוא חזר מהלוויה של 24,000 תלמידים, הוא קבר 24,000 תלמידים, קבר את האחרון שבהם, אומר, רבותיי, את השם אלוקיך תירא לרבות תלמידי חכמים, התלמידים שלו תלמידי חכמים. אם הם היו מפחדים אחד מהשני, את השם אלוקיך תירא, כמו שפחדים מהקדוש ברוך הוא ככה לפחד מתלמיד חכם אחר, זה לא היה קורה, היית מכבד אותו. כמו שאתה מכבד במקדש מעט, ואתה מכבד את בית המקדש, היית מכבד גם תלמיד חכם. זה שאתה לא מכבד אותו, למה? כי אתה אומר, אני לא צריך לכבד אותו. אז אני אומר לי, מה היית מכבד אותו? כמו שאתה מכבד את הקדוש ברוך הוא, זה לא היה קורה. יוצא שכל הבסיס של מה? כל הבסיס שרבי עקיבא דרש את הדרשה הזאת, למה הוא בא? בא בגלל סיבה אחת, את השם אלוקיך תירא לרבות תלמידי חכמים, כשהוא בא מהלוויה של התלמידים שלו. כך אומר החידה במריתיים. ישנו חידה אחר במריתיים, ואותו דבר מופיע בבן יהוידע במסכת שבת, פירוש מה שנקרא מפעים, ממש מפעים. הם אומרים פירוש אחר לגמרי. ישנה גמרא במסכת חגיגה, מספרת הגמרא, 4 נכנסו לפרדס, בן זומא, בן עזאי, אלישע בן אבויה ורבי עקיבא. אומרת הגמרא, בן עזאי הציץ ומת, בן עזאי רחמנא ליצלן הסתלק מן העולם, בן זומא הציץ ונפגע, בן זומא איבד את שפיות דעתו רחמנא ליצלן, אחר קיצץ בנטיות, אז השם ירחם, עוד יותר השם ירחם ישתילנו הקדוש ברוך הוא, קיצץ בנטיות, הגיע לכפירה. רבי עקיבא נכנס בשלום ויצא בשלום, הוא נכנס בשלום ויצא בשלום. רבי עקיבא גם הזהיר אותם קודם, כמו שמופיע שם, שאתם רואים ככה, אתם רואים ככה, אל תגידו מים, כמו שהגמרא מביאה שם בהרחבה גדולה. יפה מאוד. מספרת הגמרא, מה קרה שאלישע בן אבויה ירד מן הדרך? מה קרה, אלישע בן אבויה, הרבי של רב מאיר, מה קרה שירד מן הדרך? מה קרה? אומרת הגמרא, שהוא עלה למרום, הוא ראה את המלאך שנקרא מ-ט-ט ריש וו נון, יושב וכותב זכויותיהם של ישראל. הוא קיבל זכות לשבת ולכתוב, ידוע לכולם, שמלאכים לא יושבים. מיני שרפים עומדים ממעלו, מלאכים לא יושבים. ידוע לכולם שבא המלאך להיאבק עם יעקב אבינו, כתוב ותקע בכף ירך יעקב באבקו אמו. אחד הדברים שכתוב בחז"ל, שיעקב אבינו התכופף לראות אם יש להם, אם יש לו ברכיים. למה? כי מלאך, מה שנקרא, אין לו ברכיים, כי מלאכים כתוב שהם עומדים, רגליהם רגל ישרה. אז הוא בא לבדוק עם
אם יש לו רגליים, אז הוא בא להתכופף למטה, אז הוא התכופף למטה, אז הוא הכניס לו את המכר, רצה לבדוק. כי מלאכים יש להם רגל ישרה, הם לא יושבים. אז זה הרגל שם ישרה. אם יש כיפוף, או שנקרא, מקבל רשות, אז מסדרים לו את זה. כתוב שמלאכים, שהם יורדים למטה, כן יש להם ברכיים. כי המלאכים שבאו לביתו של אברהם אבינו, כתוב שהם ישבו ואכלו אצל אברהם אבינו. איך הם ישבו? הרגליהם רגל ישרה. התשובה היא שרגע שיורדים למטה, אז הם מקבלים רגל או אפשרות לשבת. זה מה שהם מקבלים, שהם באים בלבוש אדם, זה נעשה בצורה אחרת. המלאך הזה שנקרא מתת, שהוא מלאך מאוד בכיר בשמיים, כדור לכולם, מה שכותב הרמב"ן, כשמי בקרבו, השם שין דלת יוד של הקדוש ברוך הוא מקבילה לשם של מתת, כמו שכותב הרמב"ן במקום, בהחווה גדולה ועוד לכל מיני מפרשים שעוסקים בזה. הוא כתב זכויותיהם של ישראל, ברגע שהגיע ארבעה שעלו לפרדס, הוא המשיך לשבת. אמר אלישע בן אבויה, אם אתה רואה שיש עוד מישהו שיושב, סימן שמה, רחמנא ליצלן, ישנם שתי רשויות, ישנם בשמיים עוד כוח אחד, חוץ מהקדוש ברוך הוא, רחמנא ליצלן, אלוקים יצילנו. יש עוד משהו, כוח אחר בבריאה. ושברגע שהוא יצא, הגיע להחלטה הזאת שיש שתי רשויות, ויצא לכפור. אומרת הגמרא, אחרי שאלישע בן אבויה ירד וכפר, אומרת הגמרא, הביאו את המלאך הזה שנקרא מתת, והלקוהו בשיטין פולצא דנורא, נתנו לו 60 מכות של אש. למה 60 מכות של אש? אומר המהרש"א שם במקום, כי על כל שנה של חיים נותנים 3 מלכות. אז בבן אדם, מה שנקרא, בעונשי בית דין, מענישים מגיל 13. אם מענישים מגיל 13, 3 כפול 13, 39. אבל בעונשי שמיים מענישים מגיל 20, אז 3 כפול כל שנה, אז לכן מלכים 60. ככה מבאר המהרש"א שם במסכת חגיגה. הלקו בשיטין פולצא דנורא, כך אומרת הגמרא. למה? אמרו לו, מה אמרו לו? הגיע לכאן אלישע בן אבויה, למה לא קמת בפניו? הגיעו לפה ארבעה תלמידי חכמים, אלישע בן אבויה, היית צריך לקום, באים ארבעה תלמידי חכמים, היית צריך לקום, מפני שיבה תקום, מגיע תלמיד חכם, תקום בפניו. לא קמת, בגללך עכשיו אלישע בן אבויה ירד מן הדרך. לא שזה סיבה עכשיו לאלישע בן אבויה לטעון, הוא לא קם בפניי. לא, לא, אבל אתה מצווה, באים תלמידי חכמים, באים תלמידי חכמים, תקום בפניהם. אומר בן יהוידע, מסכת שבת, עד שבא רבי עקיבא, מאיפה הוא בא? הוא בא מלמעלה. ארבעה נכנסו לפרדס, הוא ירד מלמעלה, ברגע שהוא ירד מלמעלה והוא ראה שמה, שילקו למתת בשיטין פולצא דנורא. למה? כי הוא לא קם בפני אחר. אז הוא אומר ככה, בשמיים מכניסים מכות למלאכים, שהם לא קמים בפני תלמידי חכמים, סימן שמה? שהקדוש ברוך הוא משווה את תלמידי החכמים לכבודו. עד שבא רבי עקיבא מלמעלה ודרש את לרבות תלמידי חכמים, את השם אלוקיך תירא, לרבות תלמידי חכמים. אז יש לנו כאן שני קטעים. זאת אומרת שרבי עקיבא, עליבא דה בן יהוידע, עליבא דה אחידה במראית עין, ועל פי הספר שנקרא פרדס יוסף, כל החידוש הזה שרבי עקיבא אמר אותו, את השם אלוקיך תירא לרבות תלמידי חכמים, זה בא אחרי הפטירה של התלמידים שלו, על פי מה שאומר אחידה במראית עין, ואותו דבר מופיע בפרדס יוסף, פרשת תזריע. הפרדס יוסף מוסיף עוד דבר, עד שבא רבי עקיבא ודרש את לרבות תלמידי חכמים. אומר הפרדס יוסף, לרבות תלמיד חכם. מה זה תלמידי חכמים? אומר פשוט מאוד, הוא אמר לרבות תלמידי חכמים, עם התלמידים שלי שהיו חכמים, תלמידי חכמים, היו נוהגים כבוד אחד בשני ויראים זה מזה, אז אומר, זה לא היה כל... לכן הוא אומר, התשמש בביצוי הזה תלמידי חכמים. למדנו מכאן שתי רעיונות נפלאים, ושתי הרעיונות הנפלאים האלה מסבירים לנו מה העניין הזה של רבי עקיבא באמירה שלו את לרבות תלמידי חכמים. אבל האמרה שלו של ואתה לרעך כמוך זה כלל גדול בתורה, לכאורה לא מצאנו לו סימוכין מתי הוא אמר אותה. אז אמנם שמעתי מהמשגיח שהוא אמר את זה לפני, אבל הספר שמן ראש בטוח מעל לכל ספק שהאמרה הזאת של רבי עקיבא נאמרה לאחר פטירת התלמידים. וכך הוא אומר הרי כבר אמר הלל הזקן של ואהבת לרעך כמוך, זו כל התורה כולה. כל מה דסני לך לחברך לא תעביד. אז בעצם מה אמר רבי עקיבא להוסיף? כבר נאמר, הלל הזקן אמר עוד לפניו. מה אמר? כל מה דסני לך לחברך לא תעביד. ואומר התרגום הנתן מנוזיאל בפרשת השבוע, ואהבת לרעך כמוך, זה כל מה דסני לך לחברך לא תעביד. אז מה הוא הוסיף? מה אמר רבי עקיבא להוסיף? על פי הדברים שלו, אני רוצה לומר, הוא לא דיבר על הפן ההלכתי. אנחנו לומדים הרבה הלכות מ"ואהבת לרעך כמוך". רבי עקיבא דיבר על פן הרוחני, זה מה שהוא למד מהפטירה של התלמידים, ואני אבאר את הדברים בסייעתא דשמיא. אומר הספר שמן ראש, רבי עקיבא ישב וחשב, מה הוא חשב?
מתים לו 700 תלמידים ביום. רבותיי, תוירו מגנה ומצלה, תורה מגינה, בשעה דעסיק בה ודאי, זה לא עסיק בה, היא מגינה מייסורים. תורה מגינה, איך יכול להיות? יושבים 24,000 תלמידים, עוסקים בתורה, ואף אחד, כולם מתים, כל ה-24,000, 700-800 איש ביום, איך אפשר להסביר דבר כזה? זה דבר נגד ההיגיון, תוירו מגנה ומצלה. והגמרא במסכת משנה, במסכת אבות בפרק ו', אומר גדולה תורה שנותנת חיים לעושיה בעולם הזה ובעולם הבא. התורה מאריכה חיים. זה החיים עצמם, התורה מאריכה חיים. אז איך יכול להיות? לומדי תורה, לא, אתה אומר אחד שעוסק בדבר, לומד תורה, תלמידי רבי עקיבא. ישיבת רבי עקיבא, הישיבה הכי גדולה בעולם. 1,000 תלמידים ביום. אם 1,000 תלמידים לומדים, איך יכול להיות שהתורה לא הגינה עליהם? לא יכול להיות. מצאנו גמרא אחת, שהגמרא אומרת שישנם זמנים שתורה לא מגינה. איזה זמנים תורה לא מגינה? אומרת הגמרא במסכת נדרים, בדף פ"ב, אומרת הגמרא בית ראשון מפני מה חרב, אז הגמרא ביום בדף ט' אומרת שבית ראשון חרב על עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. בגמרא בנדרים פ"ב מביאה הגמרא פירוש אחר לגמרי. מי החכם? מי האיש החכם ויבן את זאת? דבר זה נשאל לחכמים ולנביאים ולמלאכי השרת ולא פרשוה. עד שפרש הקדוש ברוך הוא בעצמו דכתיב ויאמר השם על עוזבם התורתי. אומר רב יהודה, אומר רב, מה זה בא לומר? שלא ברכו בתורה תחילה. מה הם אמרו? מה הכוונה? אז עוזבם התורתי, שלא ברכו בתורה תחילה. מה זה שלא ברכו בתורה תחילה? אומר שם הר"ן במקום, התורה לא הייתה חשובה ביניהם שיהיה ראוי לברך עליה. הם זלזלו בתורה. היות וזלזלו בתורה, או יש ראיתי פירוש אחר שאומר, הם לא ברכו אחד את השני בתורה. בדרך כלל שאתה פוגש מישהו, הוא אומר לך, תן לי ברכה לילד שלי, אז מה אתה מברך אותו? שיהיה תלמיד חכם ויראה שמיים, ויראת השם יהיה אוצרו, ובעזרת השם יהיה פאר הדור, וידע את כל התורה כולה, כמו רבי חיים קניבסקי, ובעזרת השם יביא נחת לקדוש ברוך הוא ונחת להורים שלו, ובעזרת השם גם יהיה לו מספיק כסף שלא יצטרך לעזרת אחרים. זה מה שנקרא הברכה האחרונה, אתה מה שנקרא, הבורא נפשות רבות וחסרונם של הברוכה, אתה אומר לו שיהיה מה שנקרא הבורא נפשות רבות וחסרונם, שבעזרת שם לא יחסר לו כלום, שיהיה לו בשפע. אז זה הסעיף קטן האחרון. מה הברכה העיקרית? שידע את הגמורה ואת הספרי ואת הספרו ואת המדרש רבה ואת הטור ואת השולחון אורו, ובסוף אתה מזכיר גם שיהיה לו פרנסה בשפע ושירי דורות ששרים מבורכים. אבל אדם שמברך מה שנקרא ברכה, מה הוא שם בהתחלה? בזאת יתעלל המתעלל השכל וידוע אותי, תדע על מה שהוא מברך אותך. מה הוא מברך אותך? תן לי ברכה לעד שלי, שיהיה מיליונר, בעזרת השם יהיה לו עסקים בכל העולם כולו, ויהיה לו מטוס פרטי, וייסע עם לימוזינה, וייסע עם טסלה, ויהיה לו ברוך השם כל מה שאתה רוצה, ויהיה לו ספינה, ויהיה לו כל טוב סלע. ולכן ברגע שאתה אומר לו את זה, אתה אומר לו את הדבר הזה, אז מה? בסוף אתה אומר לו גם, שתזכה קצת ללמוד. אז מה שמת לו במרכז הברכה? שמת לו במרכז הברכה את מה? שמת לו כסף במרכז הברכה. אם אתה שמת לו כסף במרכז הברכה, סימן שזה חשוב בעיניך. לנו רבותינו, דע לך שלא ברכו בתורה תחילה, שרצו לברך, מה לא ברכו? במקום לברך לשים את התורה במרכז, לא שמו את התורה במרכז, זה משהו אחר. למדנו מכאן שהתורה, אומרת הגמרא, כך מבאר רבי צלה בלזר, מביא את זה רבי אליהו לופיאן, אדם שרוצה שהתורה תגן עליו, הוא צריך להעריך את התורה, לכבד את התורה. אדם שלא מכבד את התורה ולא מברך בה, אז מה התוצאה? התוצאה שנאבד, אומר רבי צלה בלזר, אבל איך כתוב בגמרא, שנחרב הבית בגלל עבודה זרה, גילוי שפיכות דמים, איך אתה אומר לי שהבית נחרב בגלל מה? שלא ברכו בתורה תחילה. אומר רבי צלה בלזר, דבר נפלא ביותר, יש גמרא, הגמרא נמצאת במסכת ברכות דף ס"ב, אומר והמלך דוד זקן בא בימים ויחסו בבגדים ולא יחם לו, ואתה אומר, איך יכול להיות? אדם הבגד, מה הוא יודע את מי הוא מחמם, אתה שם על מישהו פוך, הוא אומר, הוא לא מתחמם מהפוך, מה זה לא מחמם, יש לו בעיה, מה זה לא מחמם מהפוך? אומרת הגמרא, לא, מי שמזלזל בבגדים, הבגדים לא מחממים אותו. מי זה זל בבגדים? דוד המלך יזל בבגדים, למה? שיות והוא כתב, ויחרות כנף המעיל אשר לשאול בלעד, הוא הלך וחתך לו את המעיל, הוא רצה להראות לו שהוא לא פגע בו, למרות שהוא היה מטר ממנו, הוא רצה להראות לו, אתה רואה, אכלתי להרוג אותך ולא הרגתי אותך, וזהו חתך לו אותנו, לכן הבגדים לא חממו אותו. אומר רבי צלה בלזר, מה למדנו מהגמרא הזאת? בגדים מחממים, זה התפקיד של הבגדים. אז למה לא חממו? לא יודע למה לא חממו. כיוון שזלזלו בהם. אם זה לא, אתה מזלזל, אז זה לא עובד. לא עובד. אתה מברך בה, אתה לא מברך על התורה, היא לא חשובה בעיניך, אז התורה לא מגינה. מתי תוירו מגנה ומצלה? מתי שאתה מעריך את התורה. אם אתה לא מעריך את התורה, התורה לא מגינה. זה מה שכתוב כאן. אומר הספר שמן ראש, דבר נפלא.
רבי עקיבא ישב וחשב, אומר, הם תוירו הם למדו, תוירו הם למדו, אז למה התורה לא הגנה עליהם? מה קורה כאן? למה התורה לא מגנה ומסלה? הרי כתוב בחז"ל שתורה מגינה ומצילה. אם תורה מגינה ומצילה, למה לא הגן עליהם? ישב ועשה חשבון נפש. מה החשבון? יש מה החשבון של מקומות? מה מונח כאן? מה היסוד? התשובה פשוטה מאוד. היסוד של רבי עקיבא הגיע לחשבון שחסר כאן. יש כאן זלזול בתורה. במה יש זלזול בתורה? אם אחד לא מכבד את השני, חסר בכבוד של השני, שאחד לא מכבד את השני, אם אתה לא מכבד, כמו שכתוב בחז"ל, לא נהגו כבוד זה בזה. חוסר נתינת הכבוד זה פגיעה בתורה הקדושה, לכן התורה לא הגנה. זה היה החשבון. לכן בא רבי עקיבא ואמר, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתוירו, לא כלל רק הלכתי בתוירו, זה כלל בקניין תורה. אתה רוצה לדעת איך קוראים תורה? אתה יודע איך התורה נעשית כבסיס שלך? התורה נעשית בסיס, אתה יודע על ידי מה? על ידי שאתה שם את התורה במרכז ואתה מכבד אותה. תורה, אתה רוצה לקנות אותה, צריך כלים לקבלת התורה. מה הכלים שאתה צריך לקבלת התורה? לקבלת התורה אתה צריך כלים רוחניים. אתה צריך דברים רוחניים שיהיה לך, כלים רוחניים. מה הכלי הרוחני המרכזי? הכלי הרוחני המרכזי זה דבר אחד. אהבת לרעך כמוך, אהבת הבריות, זה הדבר המרכזי. כשאתה אוהב את הבריות, זה הדבר המרכזי שמביא לך את הקניין תורה. אם אלה הדברים, בואו נראה כאן יסוד נפלא ביותר. ישנה גמרא, הגמרא נמצאת במסכת חולין בדף זין. מספרת הגמרא על רבי פנחס בן יאיר. רבי פנחס בן יאיר אומר את הגמרא. הלך לפדיון שבויים, היה בדרכו לפדיון שבויים, הוא סגר. השבויים לקחו כסף, לקחו אחד שבוי, ונתנו לו דדליין. אמרו לו, בבקשה, עד 12 בצהריים אתה מגיע, עם הכסף טוב, אם לא, אתה יכול למצוא אותו מת. אנחנו נהרוג אותו. נו, הוא ממהר לפדיון שבויים. הוא היה צריך לעבור נהר גיני, נהר עוצמתי גדול, היה צריך לעבור את הנהר הזה. כשהוא הגיע לנהר הזה, לא היה מעבורת, לא היה מעבורת לעבור, אז הוא נשאר סגור, לא יודע לשחות. זה נהר גדול וענק, לא יכול לעבור. בקיצור, מה עושה? הוא בא ואמר לנהר גיני, גוזרני עליך, אומר, בבקשה, תיבקע בפניי. אומר לו נהר גיני, תוספות אומר שהוא דיבר עם המלאך הממונה על הנהר, אמר לו, תשמע, הוא אומר, אתה הולך לעשות רצון קונך, אתה הולך לפדיון שבויים, ואני עושה רצון קוני. כבר אמר הפסוק, כל הנחלים הולכים אל הים, והים איננו מלא, אפילו יש על זה שיר שמעתי. בקיצור, כל הנחלים הולכים אל הים, והים איננו מלא, טוב, יפה מאוד. אמר לו, אם אתה לא נותן לי, אם אתה לא נפקע בפניי, גוזרני בעליך, שלא יעברו לך מים בעולם. שמע מזה, מיד נפקע, יפה מאוד. נפקע, ברוך השם, המים, יפה מאוד. בקיצור, חזר, עבר לצד השני, אומר, רגע, רגע, לא, גנאי, רגע. יש פה, נסו איתי בקרקרה, נסע איתי אחד שהביא קמח לפסח, חיתים לפסח, הוא אומר, הוא צריך לעבור. אז בבקשה, אם יש פה מים, הוא לא יכול לעבור, בבקשה, ייבקע, נפקע גם בשבילו. אמר, רגע, היה איתנו ישמעאלי אחד, שהוא לקח אותנו עם סוס ועגלה, תיבקע גם בשבילו, שלוש פעמים. טוב, רבותיי, אני לא אכנס לסוגיה הזאת, הסוגיה הזאת היא סוגיה. למה צריך כל אחד קריאת ים סוף בפני עצמה? הים נפקע, אומר, הלו, אתה עם החיטים, בוא, מוחמד, בוא. מה, יש פעם נוסעים טקסי, תעמיס את כולם, תעביר, אומר, לא, הוא עובר לבד, אחרי שהוא עובר לבד. מגיע חיטים, אחרי זה, למה צריך, תעביר את כל השלושה ביחד. חוץ מזה, אני לא מבין, עוד שאלה. מה השאלה? אתה ממהר לפדיון שבויים. אתה צריך ללכת, צריך להיבקע. אמה, הוא קמח, שיחכה למעבורת. עוד מעט תבוא מעבורת, יעבור. הישמעאלי צריך לעבור, עוד מעט תביא המעבורת, תעבור. אתה ממהר לפדיון שבויים, צריך לגעת ב-12. אז צריך להשתנות הטבע בשבילך. מה אתה מעביר אותם? הלו, תיבקע. שיחכה למניעה, מה קרה? מה צריך לקחת אותו? אז אל צריך להגיע מהר, משתמש באמבולנס. אתה משתמש באמבולנס, אומר, חבר'ה, בואו, אמבולנס, תעלו גם אתם לאמבולנס, בסדר גמור. אתה לא חכה לבד, חכה לאוטובוס, אתה מאמבולנס, מה קרה? הוא אומר, לא, תשמע, אם אני כבר נוסע עם חולה, תכניס באוטובוס עוד שלושה נוסעים לבני ברק, צ'יק צ'ק מעני הישועה, במקום שיחכו. לא, שיסעו עם קווים, אני יודע מה. מה אתה לוקח אותם על האוטובוס? מה זה קשור? שיחכו. טוב, כמובן, הסוגיה הזאת היא סוגיה, צריך להבין כאן. טוב, הרב שטיינמן יש לו מאמר, בספר שלו מאמר מאוד מאוד יפה, מאוד מאוד ארוך, הוא מדבר על זה, והוא לא מבין בכלל איך יכול להיות ישמעאלי שרואה שהנהר נפקע שלוש פעמים ולא רץ מהר לרבנות להתגייר. אומר, יכול להיות, אתה רואה, הבן אדם אומר, תיבקע, הוא אומר, הלו, ישמעאלי, תיבקע גם בשבילו. שלוש פעמים נפקע נהר גיני, והוא לא נרשם מיד לקורס של גיור, אומר, יש בעיה פה בסיפור הזה, לא יכול להיות דבר כזה, לא יכול להיות דבר כזה, מה מונח כאן בעניין הזה, הוא לא מבין מה נעשה כאן. חוץ מזה, הוא לא מבין. עוד שאלה, הוא שואל שמה, הוא אומר לו, תשמע, אני עושה רצון קוני ואתה עושה רצון קונך. הוא אומר, למה שאני בקע בפניך? מה הוא אומר לו? אם אתה לא תיבקע, גוזרני. הוא אומר, למה גוזרני? הוא אמר לך תשובה יפה מאוד.
אתה עושה רצון כוחך, ואני עושה רצון כוחי. אומר, למה שאני בקה בפניך? מה זה איומים האלה? מה אתה מאיים עליו? גוזרני עליך, למה שתגזור עליו? מה קרה? מה, אני עושה משהו לא טוב? מה, למה הגזירה הזו? חוץ מזה הוא אומר, שואל הרב שטיימן שם בספר שלו, אומר, שאלה מאוד יפה, מה אומר, אמר רבי יוסף, בוא תראה, כמה נפיש חילה, תראה מה הכוח הגדול של מה? של אותו רבי פנחס בן העיר, יותר ממשה ושישים ריבו, ששם זה פעם אחת, ושם זה שלוש פעמים. שואל הרב שטיימן, שאלה מאוד יפה, שואל הרב שטיימן, מה מונח כאן? שואל הרב שטיימן, אם אתה רואה שכאן זה נפקע שלוש פעמים, תגיד, אז ישיר רבי פנחס בן יויר, את השירה יוסת השם, ויאמרו למור, השיר על השם כי נפקע גינוי, אתה לא שר שום שירים, נפקע שלוש פעמים, ונשכח מאיתנו. קריאת ים צוף קרה פעם אחת, וכל יום אתה שר שירים על הדבר הזה. מה מונח כאן? מה היסוד שכתוב כאן? אלה שאלות ששואל הרב שטיימן בספרו, ופי הגיתי לתך חלק ב' עמוד קופה, מי שרצה יען שם בפנים. רבותיי, אותו, את השאלה הזאת שואל האור החיים הקדוש, מה הזכות הגדולה, איך יכול להיות שרבי פנחס בן יאיר, נותן הוראות לנהר גיני להיבקע, ונהר גיני נפקע. משה רבינו בא לים, ואומר לים להיבקע, והים לא רוצה. מה אומר הים למשה רבינו? שתי טענות הוא אומר לו. א' כל, יצאתם לפני הזמן. הקדוש ברוך הוא כתוב, תנאי תנאי הקדוש ברוך הוא בששת ימי בראשית, וישב הים לפנות בוקר לאיתנו, אל תקריא לאיתנו אלא לתנאו, תנאי תנאי הקדוש ברוך הוא בששת ימי בראשית, שהים ייבקע. מתי ייבקע? בשנת זאת וזאת, יציאת מצרים. אומר הים למשה רבינו, סליחה, יצאתם לפני הזמן, אתה לא יכול לעבור. יפה מאוד. תביא לי אישור חדש, אני אתן לך. יצאתם לפני הזמן, אתה לא יכול לעבור. יפה מאוד. טענה אחת. שתיים הוא אומר לו, מסיבה פשוטה מאוד. אומר, למה שאני אשמע לך? אני נבראתי ביום שלישי, שנאמר, יקבעו המים אל מקום אחד ותראה יבשה, ואתה נבראת בשישי. למה שאני צריך להיברות למישהו שיותר צעיר ממני? בבקשה, אומר, אז אם הוא גם ממך, תן לי כבוד, תכבד אותי. אומר הנהר, אומר ים סוף, אומר למוישה רבינו. עד שבא הקדוש ברוך הוא כתוב, שם הקדוש ברוך הוא יד ימינו על מוישה רבינו, על ימינו של מוישה, שנאמר, מוליך לימין משה, כיוון שראה את זה נהר גיני, ראה את זה ים סוף, אז הוא נפקע בפניו. שואל החיים הקדוש, באמת השאלה? לא כתוב שהקדוש ברוך הוא שם יד ימינו על רבי פנחס בן יאיר, ולא תנאי תנאי לקדוש ברוך הוא בשש ימי בראשית, הוא בא, אמר לים להיבקע, והים נפקע, הכל בסדר גמור, בלי תנאים. מה פתאום? אומר החיים הקדוש, התשובה הידועה שלו. מוישה רבינו היה לפני מתן תורה. משה רבינו היה לפני מתן תורה, אז דה לו את כוח התורה. רבי פנחס בן יאיר היה אחרי קבלת התורה, אומר החיים הקדוש. היה אחרי קבלת התורה, התורה ניתנה, אחרי שהתורה ניתנה, הקדוש ברוך הוא נתן שליטה לגדולי הדור, נתן להם שליטה לבריאה. אומר אומר יהושע בן נון, שבש בגבעון דום ירח בירח מקלון. כשיהושע אמר את זה, הכתוב, חדל, על המקום נעמד הירח, אומר הכל בסדר גמור, למה? כי יהושע גזר עליו, מה הכוח של יהושע? אחרי מתן תורה, יהושע יכול לגזור, אחרי מתן תורה, פנחס בן יאיר יכול לגזור, כי ניתן כבר הכוח הזה בבריאה. עד כאן הדברים שאומר בקצרה, אומר הספר אור החיים הקדוש, שזו תשובה קצת יותר ארוכה, מי שירצה יעיין שם באור החיים הקדוש בהרחבה. למה אני מביא לכם את היסוד הזה? בגלל סיבה אחת, כי בירושלמי בדמי, ירושלמי בדמי, הראה לי את זה בזמנו הרב שטיימן, מופיע בירושלמי בדמי פרק א', הלוכה ג', מופיע בירושלמי, אותו סיפור, הרב שטיימן אחת שזה אותו סיפור ממש, רק הירושלמי הייתה לו גרסה אחרת. אני תמיד חשבתי שהירושלמי הזה, זה סיפור אחר עם רבי פנחס בן יאיר, הוא אמר שזה אותו סיפור. מה הוא אמר? כתוב בירושלמי, שרבי פנחס בן יאיר לא הלך לפדיון שבויים, רבי פנחס בן יאיר הלך ללמד בישיבה, יפה מאוד. יש לו שיעור כללי כל יום ב-11 וחצי. מה הוא עושה? הוא גר בצד אחד של נהר גיני, והישיבה נמצאת בצד השני. בדרך כלל שהוא אומר ב-11 וחצי את השיעור, ב-11 יש מעבורת, והמעבורת עומדת שם, הוא עולה על המעבורת, עובר לצד השני, מגיע לישיבה ב-11 ורבע, יושב רבע שעה לפני השיעור, מוסר את השיעור. אותו יום לא הגיע, לא הגיע מעבורת. לא הגיע מעבורת, אז מה עושים? צריכים לעבור, מה יגיד? ישלח להם הודעה, יגיד, לא, אין היום שיעור. לא, אין מלצלצל. התלמידים מחכים. הוא בא לנהר גיני, אומר, אדוני, אני צריך ללכת ללמוד תורה, ללמד תורה, בבקשה, תיבקע. תיבקע, והים נפקע. יפה מאוד. אמר לו, מה? כל הדיון אותו דבר, נפקע. בצד השני מחכים לו התלמידים. תלמידים רוצים לעבוד אותו מהאונייה, מהמעבורת. פתאום רואים, הים נפקע, ורבי פנחס בן יאיר עובר, מגיע לישיבה עם הספרים, לא רטוב, הכל ברוך השם על יבש, מגיע לצד השני. אמרו לו, רבי, ראינו, עברנו את הנהר, עברת את נהר גיני. איך תגיד, אנחנו גם יכולים לעשות אותו דבר. אנחנו התלמידים, גם יכולים, תגיד מה, איזה שם אומרים. אמרת איזה שם, תגיד לנו איזה שם אומרים, נגיד את השם, וגם אנחנו נעבור, נכון? תגיד את השם. מה אמר להם?
אומר הנהר גינה, אומר הירושלמי, אמר להם רבי פנחס בן יאיר, מי שיודע בעצמו שלא פגע באדם מעולם, יכול לקרוע את ים סוף, יכול לקרוע את נהר גינאי. שמעתם? מי שיודע בעצמו שלא פגע באדם מעולם, שלא ביזה אדם מעולם, הוא יכול לפקוע את נהר. לא צריך להגיד שם, רק מה? להגיד דבר אחד, לא פגעתי באדם מעולם, ריבונו של עולם, נהר גינאי תיבקע. כך כתוב בירושלמי בדמאי. עד כאן הדברים. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. הרב שטיינמן גם כל כך דיבר על הירושלמי הזה בהתלהבות. לא כתוב כאן מי שיודע את כל התורה כולה, לא כתוב כאן מי שיודע בבלי וירושלמי וספרי וספרו וטור ושולחן ערוך. מה כתוב כאן? מי שיודע שלא פגע באדם מעולם. רבותיי, סימן שמה? שרבי פנחס בן יאיר הוא בקע, הוא לא פגע באדם מעולם, זה מה שכתוב כאן. אז יש לו כוח לבקוע את הים. יוצא שמה? שהיסוד הגדול של העבודה שלו בעבודת השם היא שתדע שלא פגעת באדם מעולם. ואהבת לרעך כמוך זה כלל גדול בתוירו. מה זה בתוירו? שאתה רוצה לגדול בתורה. איך תגדל בתורה? לגדול בתורה רק על בסיס של מה? על בסיס של דבר אחד. מהו הבסיס? הבסיס הוא כמה אתה זהיר בכבודו של השני. וככל שאתה זהיר יותר בכבודו של השני, ככה הכוח שלך לפעול בתורה יותר. עם אלה הדברים, רבותי, אני רוצה להביא עוד משנה אחת ובזה לסיים להיום. ישנה משנה, המשנה נמצאת באבות בפרק ב', השבת כבר יאמרו אותה בעזרת השם. אומר רבי יוסי, רבי יוסי אומר בפרק ב' במסכת אבות, משנה י' ז', יהי ממון חברך חביב עליך כשלך. שתי משניות קודם מה כתוב? שתי משניות קודם כתוב שמה? יקבות חברך חביב עליך כשלך. כאן הוא אומר, יהי ממון חברך חביב עליך כשלך, ואת כן עצמך ללמוד תורה. שינה ירושה לך, יפה מאוד. אל תגיד אבא שלה תמיד חכם, סבא שלה תמיד חכם. ירושה זה לא ירושה, זה לא עובר בתורות. הנה משה רבנו, דול הדור, והבנים שלו לא המשיך אותו. אתה רואה שמה? מי שנבחר זה יהושע בן נון. תורה לא עוברת בירושה. ירושה תלמד, יעבור בירושה. זה מה שירושה שיש לנו. עד כאן הדברים. אומר לנו רבי יוסי, יהי ממון חביך, חביב עליך כשלך, ואת כן עצמך ללמוד תורה. מה כן, מה הקשר? מי אמר לך שיש קשר? צריך לדעת שפרקי אבות, כאשר תנה אחת אומר ממרה, הממרה הזאת קשורה אחת לשנייה. אני לא הולך עכשיו להסביר את זה, זה לא שיעור פרקי אבות, אבל תדעו שכל ממרה שהוא אומר, שהוא אומר ממרה, היא אחת קשורה בשנייה. לכן הקשורה, אני אקח דוגמה אחת, יש לנו דוגמה למשנה כזאת, אני אקח דוגמה אחת. יהושע בן פרחיה אומר, מה אומר? עשה לך רב, וקנה לך חבר, ועידן את כל האדם לכף זכות. מה הקשר? רב צריך לעשות. מה זה רב? תבחר לך רב אחד, לא ללמוד. ללמוד אתה יכול מהרבה רבנים. אבל הלכות, תמיד תשאל אחד. למה? אתה הולך לזה, אומר, תגיד, הוא, מי המכי מקל במזוזות? זה במזוזות. תגיד, מי הכי מקל בתארה? אומר זה. מי הכי מקל בהוא? אתה הולך מה שנקרא, יש לך מלא מקלות. זה מקל בזה, וזה מקל בזה, וזה מקל מקלה. יש לך 17 רבנים. אדוני, זה לא עובד ככה. עשה לך רב, אותו אתה שואל, וזה הכל. זה הכל, מה רוצים? תבחר לך 1-800-1, שם אתה שואל את כל השאלות. אתה לא שואל כל רב משהו אחר. זה עשה לך רב. קנה לך חבר, חבר צריכים לשלם. כדי לקנות חברים צריכים לשלם. אם השיטה היא קנה לך חבר, שהקנה יהיה חבר, זה גם שיטה. בסדר, אבל חברים צריך לקנות. רבנים לא קונים, רבנים עושים. חברים קונים, צריך להשקיע, לקנות מתנות, לקנות דברים טובים, להביא לו, זה חברים טובים, יפה מאוד. ומה כתוב? ודן את כל האדם לקו זכות, מה הקשר? אם אתה תבדוק את החבר שלך ולא תדון אותו לקו זכות, לא יעזור מה שקנית אותו, ייתן לך מה שנקרא, יעזוב אותך לחיים טובים מול שלום. אם אתה רוצה שישאר חבר שלך, כל מה שאתה שומע, תדון אותו לזכות, ככה נשארים חברים, נכון? רע, זה מתי שהוא רע, גם כשהוא רע. לכן קוראים לזה רע. למה הוא רע? גם כשהוא רע, הוא חבר שלך. זה בסדר גמור, תדון אותו לזכות. יפה מאוד. כל משנה כזאת בפרקי אבות, אני לא אומר כל, אבל רוב המשנה בפרקי אבות, אתה יכול לקשר אותם אחד לשני. שבא ואומר לך, אם המון חברך חביב הקשר שלך, ואת כן עצמך ללמוד תורה, אתה שואל, מה הקשר? מה הקשר? אלף כל, מה זה אם המון חברך חביב עליך הקשר שלך? מה זה בכלל? זה דבר שלא מובן בכלל. למה לא מובן? מסיבה פשוטה. לא, המשנה לא מדברת כאן על גזל, התורה לא משנית על נזקים, זה משנה באבות, זה לא משנה בדינים שם, זה הנהגות טובות. מה זה יהיה ממון חברך? באבות רבי נתן כתוב, כשם שאתה רואה את ממונו, כך אתה רוצה שאתה רואה שהממון שלך יהיה בטוב, ככה תרצה שהממון שלך, בוא ניקח דוגמה. יש לי שכן שמשפץ, דודוביץ' משפץ, ברוך השם, הוא משפץ, הוא הופך את כל הבית, מה שנקרא, סדום ועמורה, אז מאלה הוא לא יכול לגור שם, אז הוא הלך לגור אצל חמותו, חמותו גרה בתל אביב, הוא גר בבני ברק, נו,
גם של אביב. מגיע חומרי בניין, אחרי צהריים, מגיע חומרי בניין, שלוש משטחים של בלוקים, משטח אחד של ברזלים, ועוד משטח אחד של בטון, מגיע מלט, משטח אחד של מלט. יפה מאוד. השכן שואל אותך, תגיד, פרקו פה היום, איציק וצורי, פרקו פה, כן, פרקו פה עכשיו אחרי צהריים, יופי בזה מאוד. טוב, תודה רבה לך, שיהיה לילה טוב. יפה מאוד. ב-12 וחצי בלילה, פתאום ברקים, בם, בם, ברקים, ברוך השם שכוחו גבורתו מלא עולם. ואחרי זה מתחיל, ברוך השם, גשם. מה זה גשם? גשם, גשם. נו, יש לך שתי אפשרויות. אתה כרגע במיטה, מה האפשרות שלך? לא שמעתי, לא ראיתי. לא שומע גשם, לא רואה כלום. מה יהיה בחוץ? יש לו ברוך השם, בחוץ יש משטח מלט. מחר בבוקר, מה קורה עם המשטח הזה? נהיה אנדרטה של משפחת דודוביץ'. גוש בטון על המקום. מה, ניתן לו ככה? אתה לא עמיד בחזרה את המעיל, ולוקח את המגפיים, ולוקח ניילון שאתה שם על השולחן בשבת, לוקח את הדבת של המלחמה של מלחמת המפרץ, ושם את זה על זה ועוטף את הכל. אומר, למה? יהיה ממון חברך חביב עליך כשלך. אומר, היית רוצה שמישהו יחסה את המלט שלך? אז בבקשה, תקום מהמיטה. זה ההנהגה של רבי יוסי. מה אומר את ההמשך? ואת כן עצמך ללמוד תורה. תדע לך שאם אתה עושה את זה, אין לך כלי קיבול יותר גדול לתורה. מה זה כלי גדול? אני דואג לחבר שלי. אז מה זה עוזר אם אני דואג לחבר שלי? הכנת כלי קיבול לתורה. זה מה שנאמר כאן. רבי עקיבא אומר לנו, רבותיי, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול, בתוירו. מה הפירוש הדבר? אתה רוצה לקנות קניין תורה. איך קונים קניין תורה? אתה יודע איך קונים קניין תורה? אז כן עצמך ללמוד תורה, על ידי מה? שכבוד חברך חביב עליך כשלך, שממון חברך חביב עליך כשלך, כשהכל חביב עליך כשלך, ואתה נוהג במידה הזאת, עצם ההנהגה הזאת במידה הזאת, זה המידה המרכזית שנותנת לאדם לקנות קניין תורה. יזכנו הקדוש ברוך הוא שבימים האלה, שבין פסח לעצרת, כל אחד ואחד מאיתנו יקנה קנייני תורה, תורה נקנית ב-48 קניינים, כל יום יש את הקניין שלו, כל אחד ואחד ירבה בקנייני התורה, ובעצם הריבוי של קנייני התורה, יזכנו הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, שנזכה כל אחד ואחד לראות מעלת חברינו, ולא חסרונם, נרבה בכלים לקניין תורה, ויזכה הקדוש ברוך הוא את כולנו, שנקנה את כל אוצרות התורה בימים האלה, ונקבל כל אחד את חלקו ביום מתן תורה בעזרת השם, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. וחנה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ופיקר רבה להם תורה ומצוות שנאמר, בני חופץ למען צדקו, ידיד תורה ויעדיר. אמן.